אתמול, כן, כל הטיפים שלי זה כמו אצל הסטנדאפיסטים, אתמול, אבל זה באמת היה אתמול, ישבתי עם לקוח והוא אומר לי, תשמע, אני לא אלעד אדר. אומר לו, מה זאת אומרת? אומר, אתה זה לא חוכמה, אתה כל דבר שאתה נוגע הופך להיות זהב, אני לא אלעד אדר. אבל תגיד, על מה אתה מדבר? הוא אומר, עזוב, אלעד, אתה, כל מה שאתה נוגע הופך לזהב. האמת שלא היה לי זמן להתחיל להסביר לו את ההבדל, אז אני עושה את הטיפ, אותו כבר תיקנתי. ההבדל היחיד שהוא קינה, אני לא אלעד אדר, בעצם היה חוסר התמדה שלו במשהו עד הסוף. מה אתם חושבים, שאני לא נכשל, שלא קשה לי, שאין לי בעיות, שאני לא מתמודד עם בעיות של עובדים, שלא מתמודד עם בעיות בעסק? בהחלט כן. מעבר לזה שקיבלתי כלים והכשרה, ולא נולדתי ככה, עבדתי מאוד מאוד קשה, אבל בעיקר מה שמבדיל אותי מהמקרה שלו, זה שאני מתמיד כשקשה, ולא מוותר כשקשה, בטח לא מתרץ תירוצים כמו אני לא אלעד אדר, אלא אני פשוט כשקשה, מתאמץ יותר. זה הכל. זה הטיפ שלי אליכם. אתם רוצים להיות אלעד אדר? אין בעיה. כשקשה לכם, תתאמצו יותר. זה הכל. אין דבר כזה כישלון. אם ויתרתם, לא התאמצתם מספיק. זו המסקנה. אני לא מדבר כמובן על החלטות שגויות וטעויות שעשיתם שלא צריך להתמיד בהם. אני מדבר על דרך שאתם יודעים שהיא נכונה, פשוט קצת קשה לכם. ואתם נשברים. אז חברים, בשביל להצליח, לא צריך שיקראו לכם אלעד אדר. כל מה שצריך לעשות, זה פשוט להתאמץ קצת יותר. יאללה, שיהיה יום טוב חברים, חפשו את האפליקציה. ייעוץ עסקי עם שני יהודים. ביי ביי.